אומר רבנו יונה, מביא לה לרעיון. לפעמים, אתה יודע, בן אדם אומר, תשמע, אני יכול לחזור בתשובה, עבירות קטנות פה, שם, אתה יודע, למרות שאין דבר כזה עבירות קטנות. אבל יש אחד, רבותיי, עשה דברים, השם ירחם. השם ירחם. אומר הרב, תגיד לי, ומה יהיה איתו? אומר רבנו יונה, כתוב בפסוק, ותומר שובו לאשר העמיקו שרה. כשהוא קורא למי? לאלה שהעמיקו שרה, יעני ירדו הכי נמוך למטה. אומר הרב, ותדע לך, שלפעמים אתה מרגיש שאתה לא יכול לעשות תשובה. באמת, הרגע שהוא אמיתי, אתה לא מסוגל. אין לך את הכוח. ויעזור השם לשווים אשר אין יד טבעם משגת. שמעת את המילים? יד טבעו לא משגת להגיע לתשובה. הוא נאטם. אומר, אני עוזר לך. אתה מפחד להתחיל. תתחיל! אל תפחד. ואתה תראה שזה נפתח. אבל באמת, רבותיי, קרוב אדוני יכול קורא וכל שיקרא. הוא. באמת. ברגע שזה אמיתי, רבותיי, אפילו תתחיל, אתה לא תאמין לתוצאות. רבותיי, תדעו לכם, כל החוטאים הגדולים שאתם מכירים היום בימינו, בעלי תשובה גדולים, שהיו עמוק עמוק בעומק הקליפה, הם התחילו עם הרבה קשיים. הם לא האמינו בעצמם שהם בחיים יעיזו לעשות את מה שהם עשו. אם אני מדבר על הרב אורי זוהר, אם אני מדבר על אנשים שבסדר גודל של, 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 של ממש... היו מסתכלים עליהם כאליל. ותסתכל היום, אנשים האלה, מה הם? הם לא האמינו בחיים שלהם שהם יגיעו אפילו לאחוז ממה שהם נמצאים בו היום. כי באמת בשכל זה לא עובד. רבותיי, תזרקו את השכל שלכם. השכל שלנו צריך לזרוק אותו לפח. השכל שלנו עוצר אותנו בחיים מלעשות דברים. תדעו לכם, הרבה פעמים דברים גדולים אדם יכול לעשות. רבות מחשבות בלב איש, מעצת השם היא... קום, קום, יא אבל, מה תהיה שם? קום, תקום! השכל עוצר אותך, השכל עוצר אותך. האלוהים עשה את האדם ישר, והם הביקשו חשבונות רבים. הלו, אין קושיות, אין שאלות, אין תירוצים. אני פשוט. מה כתוב? תשובה? יאללה, בוא נעשה תשובה.